אני יונתן קופלב, בן 22, מחיפה, שחיין וסטודנט באוניברסיטה. להיות שחיין בגדול זה אומר שאני כל היום בבריכה, קם בבוקר ב-6, 6 וחצי, מגיע לפה לאימון, לבריכה מ-7 עד 9 וחצי, 10, פלוס אחרי זה בחדר כושר, אוכל ארוחת צהריים, ישן קצת צהריים וחוזר לעוד אימון פה בבריכה. כשהחלטתי להיות שחיין מקצועי היה, אני חושב, בגיל 12, כשהכרתי את המאמן שלי, חנן סטרלינג, הוא בא לפה פעם ראשונה לבריכה, והדבר הראשון ששאלתי אותו זה היה אם הוא יהיה הבן אדם שיביא אותי להיות באולימפיאדה, או אלוף עולם, או בסגנון, משהו בסגנון הזה. ברגע שהוא אמר לי כן, אז החלטתי שאני הולך על זה עד הסוף, ואני והוא ביחד עד כמה שאני יכול להגיע. התחלתי פה במכבי חיפה, גם בתור שחיין. הצפנתי קצת לאזור של מעלות ונהריה. עזבתי את השחייה, חזרתי לשחייה שוב בגלל שותפים עסקיים שהם מנהלים פה את המחלקה. ב-13 שנים האחרונות אני פה, מאמן, מנהל ראשי, מאמן ראשי, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. ויונתן שוחה איתי כבר, אני חושב, בערך 12 שנים, בערך מגיל 10, דרך כל הקבוצות של העבר. שחה פה בקבוצה אצל מאמנת שקראו לה תימאה. כבר אז ראינו שהוא יותר מוכשר מילדים הרגילים. היום אם תצלמו אותו תראו שהוא בנוי לתפארת מדינת ישראל, מה שנקרא. כשהוא הגיע לפה היה ילד יחסית לא גבוה, יותר מהממוצע אבל לא כזה גבוה, יותר בלט שהוא מלא ושמן מאשר גבוה. היום קשה למצוא עליו גרם של שומן. להיות שחיין זה באמת כרוך בהרבה קשיים ומחיר כבד לבני נוער, בואי נגיד ככה. בגדול, כשהייתי בבית ספר לא יצאתי יותר מדי למסיבות, לא הייתי הולך לישון ב-1-2 בלילה כל יום כמו ילדים נורמליים, אלא הייתי הולך לישון ב-9:30-10, כי ב-6 כבר הייתי שוחה. אבל ברגע שאתה אוהב משהו, אתה לא מסתכל על, על מה שאתה מפסיד. אתה נהנה ממה שאתה עושה ולוקח כל רגע בתור משהו טוב, ולא משהו שאתה מפסיד. קופלב מוביל לדעתי. כן, קופלב ראשון. את המדליה הראשונה שלי אני לא ממש זוכר, אבל אני יכול קצת להגיד חוויות על המדליה מאליפות אירופה. זו המדליה הראשונה שלי וגם מדליית זהב ראשונה אי פעם לישראל. באמת שזה היה הרגשה ממש מיוחדת. אני עד עכשיו כזה זוכר רק קטעים, זה היה כזה חצי בלאק-אוט, ומרגע שנגעתי בקיר עד שנגמר ההמנון, ככה שהייתי ממש באופוריה כזאת, זה היה חוויה לא נורמלית לשמוע את ההמנון במקום כאילו בחול, ולהיות הראשון שעושה את זה אי פעם, זה היה באמת הרגשה מדהימה. קודם כל אני שואף לאליפות אירופה באוגוסט 2014, שזה עוד מעט. עוד פעם, לנצח ב-50 גב ולפחות לקחת מדליה ב-100 גב. אבל השאיפה הכי גדולה זה אולימפיאדת ריו 2016, שהמטרה שם זה גמר לפחות ואולי אפילו מדליה.
You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero. You could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people. Do it for your pride.